לאורך כל שעות הערב והלילה ביצענו הערכת מצב לגבי ההגבלות. הלילה בחצות, לאחר הערכת מצב, הודיעו על ביטול הנחיות פיקוד העורף וחזרה מלאה לשגרה. אתמול בצהריים הודיעו לנו שאין גנים, שאין מסגרות בכלל. זה יצר ממש מלא בלגן וכאוס, לא ידענו מה אנחנו הולכים לעשות, כי אנחנו צריכים להמשיך לעבוד כרגיל. העדכון הזה הגיע בעיתוי בעייתי ויצר בלבול גדול. ב-12:20 בלילה כתבה לי אחת האימהות, מרבי, יש מחר גן? ראיתי שהוסרו ההגבלות. הייתי מופתעת, אמרתי לה, באמת? מה אני עושה עכשיו? איך אני בשעה כזאת מתארגנת? אנשים לא התארגנו, הגננות לא, נאלצו לא לפתח את הגנים בגלל שהם לא הסתדרו עם הצוות שלהם, הצוות לא ענה להם בבוקר. יש גננות שלא היה להם סידור לילדים הפרטיים שלהם והם לא יכלו ללכת לפתח את הגנים. הורים רבים וגורמים במערכת החינוך ברחבי הארץ קמו הבוקר לכאוס בניסיון לשנות את התוכניות בהתאם למצב. פתאום פיקוד העורף שינה את ההנחיות, ממש רוצים לדעת מה קורה. רק בבוקר באמת התחלנו לשלוח הודעות לצוותים, לא יודעים מה קורה, לא יודעים אם ייפתח, לא ייפתח. עכשיו מתחיל להיות כבר 8:30, 9, אין תשובה. חלק מהמסגרות נפתחו בשעה מאוחרת, וחלק מהמסגרות לא הצליחו להיערך ונאלצו להישאר סגורות. 6:50 כל ההורים התחילו מתקפת הודעות, מרבי יש גן, סליחה על השעה, מרבי יש גן. קצת לא ערוך ומוכן, במיוחד לקראת יום בגן ילדים, כשיש צוות, והבנות עשו מאמץ גדול, חלקן לא גרות קרוב, יש להם בין 6:00 ל-6:30 להגיע. אני מודע לקושי של ראשי הרשויות והמועצות האזוריות והמקומיות להתארגן לאורך הלילה. לכן החזרה הייתה הדרגתית. אנחנו במלחמה ארוכה. יכולים עוד להיות שינויים גם בימים הקרובים. ההחלטה לעדכן את ההנחיות בשעת לילה מאוחרת גרמה לזעם ותסכול בקרב הציבור. התנהגות ממש מעצבנת ובעיניי לא אחראית, כי אפשר היה פשוט למנוע את זה. פשוט כאילו לנסות אתמול להחליט בשעה נורמלית יותר, להודיע את הדברים האלה שהיה אפשר כן להיערך מראש. שבוע עלינו, האנשים הפשוטים שרק רוצים בבוקר לקום וללכת לעבודה, רוצים לשלוח את הילדים למסגרות, בבקשה. תודיעו לנו בזמן שנוכל להיערך. יחד עם זאת, ישנה גם תחושת הקלה וירידה במתח שהורגש בסיוע בימים האחרונים.